שלום, היום בסרטון נפתח ונדגים את האלפסק של Armorline 600VA. זו בעצם מערכת שאליה אתם יכולים לחבר את המכשירים החשמליים שלכם בבית, כמו מחשב, טלוויזיה, ובעצם ליהנות מעוד זמן עבודה בזמן הפסקת חשמל. זאת אומרת שאם אני אחבר את זה לדוגמה למחשב, ואני אבצע עבודה כשיפול לי החשמל, המערכת הזאת תיתן לי עוד אקסטרה חשמל, בהתאם למה שהמחשב שלי צורך, ובעצם יהיה לי עוד קצת זמן לשמור את כל הקבצים שחשובים לי, לסגור את המחשב בצורה מבוקרת, עד שיחזור החשמל. אז בעצם זו המערכת שלנו, אנחנו נפתח אותה עכשיו. אז דבר ראשון שאנחנו מקבלים זה כבלים, מדריך משתמש. ככה הוא נראה, ומאחוריו יש לנו כמה חיבורים. כאן יש לנו חיבור חשמל כדי לחבר את המכשיר הזה בעצם לחשמל. ופה יש לנו שקע קומקום זכר כדי בעצם לחבר את כל המכשירים שלנו. השקע הזה בדרך כלל נפוץ במחשבים, אבל אם אתם תרצו לחבר מכשיר שהוא לא מתחבר באמצעות שקע קומקום, בשביל זה יש לנו כאן מתאם. אז בואו נפתח אותו. אז זה מתאם, אנחנו יכולים לחבר אותו, בעצם יש פה שקע קומקום נקבה, אנחנו יכולים לחבר אותו לאחד מהחיבורים, ועכשיו יש לנו פה שתי יציאות של חשמל שאליהם אפשר לחבר כל בעצם מכשיר חשמלי. זה מכשיר שיודע לתת עד 360 ואט. אם נחבר לפה לדוגמה מחשב שצורך יותר מ-360 ואט, המכשיר הזה לא יוכל להחזיק אותו בהפסקת חשמל, המכשיר יקרוס בעצם, המחשב לא יחזיק. כל מכשיר צורך חשמל ברמות שונות, ואם אנחנו נחבר את הכל ביחד, זה לא יכול לעלות על המכשיר הזה יכול לתת. שוב, במקרה הזה של ה-600VA זה 360 ואט. בחבילה יש לנו גם מתאם זכר קומקום לנקבה קומקום, זה בשביל לחבר את המחשב, אז מחברים את המחשב עם הזכר ואת הצד של הנקבה מחברים לכאן, ובסוף יש לנו את השקע חשמל הרגיל, קומקום רגיל, מחברים מפה את המכשיר לחשמל, ככה הוא בעצם נטען ומספק גם חשמל למכשירים שמחוברים אליו. אז חיברתי את המכשיר לחשמל ונדלק לנו כאן המסך. כמו שאתם רואים בצד ימין רשום 0, זה האוטפוט שלנו. ככל שנחבר לפה מכשירים והם יצרכו חשמל, ככה נראה פה כמה ואט הם בעצם צורכים, ובצד שמאל יש לנו את האינפוט, זה כמה חשמל נכנס למכשיר. כרגע זה 228 ואט, וזה בעצם מתאים לנו את המכשיר. בצד שמאל למטה אנחנו רואים את האחוזי סוללה, קו עבור כל אחוז, יש לנו 4 קווים, זה אומר שהיא כמעט מלאה. וצד ימין למטה אנחנו רואים את רמת העומס. אם המכשיר בעומס יתר, והוא לא יצליח להחזיק את המכשירים שלנו בזמן הפסקת חשמל. במקרה הזה צריך לבדוק אם האוטפוט שלנו גבוה מדי מעבר ל-360 ואט, או אם הסוללה היא לא מספיק טעונה. רגע המכשיר כבוי. בשביל שהוא יתחיל לעבוד אני צריך להדליק אותו, שבעצם הכפתור הדלקה יהיה לחוץ כלפי פנימה. ברגע שאני אעשה את זה אני אשמע גם צפצוף. ועכשיו אנחנו רואים שהאוטפוט עלה. כרגע מקבל 228 ואט, וזה מה שהוא מוציא לכל המכשירים שמחוברים. ברגע שיפול לנו החשמל, אני תכף אדגים את זה, הוא לא יקבל יותר חשמל והוא יזהה את זה, ואז הוא יעבור לסוללה. והסוללה תיתן את הכמות ואטים שהמכשיר צריך. אז בואו עכשיו אני אנתק אותו מהחשמל. היה לנו צפצוף, האינפוט ירד ל-0, ועכשיו אנחנו רואים שהאוטפוט מתחיל לתת דרך הסוללה. אז בעצם אם היינו מחברים עכשיו מחשב, הוא היה ממשיך לקבל חשמל, וברגע שחוזר החשמל, אז הכל חוזר לעצמו, פשוט עובר אוטומטית לקבל את החשמל מהקיר במקום הסוללה. אז זה המכשיר שלנו של Armorline 600VA. תודה שצפיתם.